היי, מה המצב? אם הגעתם לכאן, זה אומר שאתם מתעניינים בקורס הדיגיטלי. תנו לי לספר לכם עליו קצת, הוא קורס די מושקע, ברוך השם. קורס של 8 פרקים, ויש פרקי בונוס שבאידיאל מתחדשים בעצם ממש כאילו כל הזמן, כי הפלטפורמות מתחדשות. אנחנו בעצם עובדים בקורס הזה על ליצור דף נחיתה ממש מאפס. זה דף נחיתה שהוא יותר כזה, אפשר לומר, בין אתר לדף נחיתה, כי בעצם אנחנו ממש עוברים שם מההתחלה ועד הסוף על כל הדברים שצריך לדעת כדי לבנות אתר שהוא טוב, מתפקד, פסיכולוגיית משתמשים. אנחנו עוברים על שלבים של בנייה, הרבה דברים שנלמד לאורך הקורס, שבשלבים המתקדמים יותר קורים, אבל אם תשלבו אותם, את הידע הזה גם בשלב הראשון של הבנייה, אתם תקבלו כבר תוצר שהוא הרבה יותר על רמה. אפילו יש כל מיני פרסומות כאלה שעשיתי, של איך אני לוקח פרומפט אחד והופך אותו למוצר ממש מטורף. אז עם כל הידע שאני מסביר בעצם בהמשך הקורס יותר, וגם על הפרקים הראשונים, בפרק 2-3 הראשונים, כבר ממש הולכים את הפרומפט הראשון, עם צורת עבודה מאוד מדויקת ומסודרת, שנותנת לנו תוצאה מדהימה, באמת. אבל אל תגידו, הוא אמר, תבדקו אותי, באמת. אני משתף אתכם בדרכי עבודה של קרוב לשנה, שהשתתפתי ועבדתי בעשרות פרויקטים כבר. אני בונה עם תוכנה שקוראים לה Lovable, אבל זה לא סתם לבנות, זה איך לבנות בצורה מקצועית ולעבוד בצורה נכונה ולדעת לעשות את החיבורים הנכונים כדי שיהיה לנו אתר שהוא נראה אמיתי ואותנטי לכל דבר. כאילו, זאת אומרת, לא אתר שנראה כאילו יצא מאיזה תבנית עכשיו, אלא אתר שבאמת לקחנו והשקענו והכנסנו שם את האנרגיה והזמן והחשיבה שלנו, ובקורס הזה תקבלו את כל הכלים המקצועיים כדי לעשות עבודה מדהימה, ובסוף שיצא לנו תוצר מדהים. אז חברים, קורס קצר, ועם כמה שהוא קצר הכנסתי שם המון ידע, הוא מאוד פרקטי, מאוד מדויק. השתדלתי כמה שיותר פחות לברבר ולהגיע לכל הדברים שצריך ואפשר לדעת. וגם כמו שדיברתי על פרקי הבונוס, בגלל שהתוכנות והפלטפורמות מתחדשות, אתם בעצם מקבלים כאן כמה דברים. אחד זה, אפשר לומר, קהילה. קהילה סביב הקורס, זה לא רק הקורס. יש לכם גם ממש קבוצת קהילה שאתם מוזמנים להיכנס אליה ולשתף על החוויות שלכם, לשתף את הפרויקטים שבניתם, איך יצא לכם, לבקש דרכים להשתפר, ולא חסרות דרכים להשתפר. כולם, גם אני, יכולים עוד להשתפר, אבל בגדול זה קורס מקיף, פרקטי, מדויק. אחרי שתצפו בו, ואם תבנו לצד הקורס פרויקט משלכם, אתם תצאו עם באמת תוצר מדהים שנראה טוב, מרגיש טוב, מרגיש אותנטי, כיפי, נטען מהר, לא צריך לשבור את הראש. פשוט תראו ותבינו, אין לי יותר מדי מה להרחיב, אז בואו נמשיך לשלב הבא. חברים, בואו נתחיל עם הקורס, איזה כיף. הפרק הראשון שתראו בקורס יהיה פרק הקדמה, מוזמנים.